שם בתוך תנועה, מול קיר ענק כחול, עם שרוך אדום. לפעמים אתה רק מגשים כל יום, ובכל זאת לא תמיד רואים מיד את התוצאות. זה תהליך, אתה אומר, כי בשבילנו אתה מלך המדריכים. בשבילנו אתה יכול להיות מה שבא לך לראש, למשל גזבר מחוז ירקון או רכז טבעון. אם לא תרצה צפון, קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילנו אתה תמיד מלך המחוז. בתנועה תמיד, כל מה שתרצה, רק תבחר. כל ההמבורגר או צ'יפס, אתה שואל, מה עוד אפשר? כל מה שבריא אין בטח לא רוצה. לא נורא, כי בשבילנו עדיין אתה תמיד מלך המדריכים. בשבילנו אתה יכול להיות מה שבא לך לראש, למשל מפקד אלון, סגן רימון. אם לא תרצה צפון, קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילנו אתה תמיד מלך המחוז. ובשביל פטימה אתה המלך של רביב. בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לראש, מה שאתה עשה מטבח או אולי חתן, זה כלל לא משנה, כי פטימה תשמח מכל בחירה שתעשה. מלך המחוז